באיזה יקום מקביל, והיינו יכולים מה שבא לנו. אז איך הייתה נראית העבודה שלך, ואולי גם שלי, לצורך העניין? איך כל האירוע הזה היה מתנהל, לדעתך? וואו, שאלה גדולה. אני חושב שקודם כל האבא והאימא של המטופל זה הרופא משפחה. אני חושב שהוא אמור להכיר אותו יחסית לעומק, גם אם היום זה מאוד מאוד שונה, אבל במהות של התפקיד. וכמו שאני אומר למטופלים שלי, הרופא משפחה הוא רופא. הוא יכול לתת לך את כל התרופות שאני יכול לתת לך. יש לו את אותו ידע כמו שלי, מבחינת איזון הכאב. וגם יש לו את היכולת, והוא למד את זה, והוא אמור להיות בתור זה שהוא הקו הראשון בפגישה עם המטופל. את כל הדברים שהאורתופד היום עושה, הרופא משפחה אמור להיות מסוגל לעשות. אז אני עושה פה איזה פאוזה. המטופל הכרוני שהגיע אליך, הגיוני לצפות שהוא גם ייגש באותה מידה לרופא המשפחה שלו, אולי אפילו לפני שהוא ניגש לאורתופד, כן? על מנת לנהל את הכאב שלו כקו ראשוני, והרופא משפחה אמור לתת לו מענה על הדברים האלה בצורה מיטבית לחלוטין. כן, לפחות הוא יכול להכין אותו טוב מאוד לביקור אצל האורתופד. אין סיבה שמטופל עם כתף לצורך העניין יגיע אליי בלי אולטרסאונד וצילום, בלי שהוא ניסה 10 ימים של נוגדי דלקת. יותר מזה, בלי שהוא הלך לפיזיותרפיה. כי זה יהיה הדבר הראשון שאני אעשה איתו בכל מקרה. אז אני שוב עוצרת אותך. אז אותו מטופל כרוני שסובל מכאבי כתף, הגיע לרופא המשפחה, קיבל NSAIDs כלשהם, נשלח לאולטרסאונד כדי לאמוד את היקף הקרע, ונשלח לפיזיותרפיה מרופא המשפחה שלו, ואז בעצם איפה אתה ממקם את עצמך בכל הרצף הזה כאורתופד של הקופה? אז האורתופד של הקופה זו אנומליה שהיא קורית בכמה מדינות בעולם, אבל לאו דווקא זה מייצג את הרצוי. האורתופד מהיותו מנתח אמור לקבל החלטה על האם המטופל הזה כן לא מתאים לטיפול ניתוחי. זאת אומרת שאורתופד כירורג בעצם. כן, זו ההגדרה. אורתופד הוא כירורג. בעולם שלנו, במדינה שלנו, נוצרה סיטואציה שהמון אורתופדים יושבים בקופה, חלקם בכלל לא מנתחים, עזבי אותי שאני קצת חריג בלא מנתח, אבל יש אנשים שלא מנתחים ושלא פיתחו לעצמם איזו תפיסת גוף מלאה, אלא פשוט שהם עושים את העבודה של רופא המשפחה עם כובע של אורתופד. זה מאוד מעניין מה שאמרת. אז בעצם האורתופד עושה מעין קופי-פייסט של מה שעשה רופא המשפחה? לא, הרבה פעמים הרופא המשפחה לא יעשה את זה, כי הם באים ישירות לאורתופד. ואו במקום רופא המשפחה. כן, זה מה שקורה ברוב המקרים. הבנתי. הביקור הראשון אצל האורתופד מתבזבז על ניהול של רופא משפחה. במקום ללכת לרופא המשפחה שצריך לנהל את התיק הזה. כן. אוקיי. והמטופל חיכה לזה הרבה מאוד זמן לתור הזה.